ואני מתכבד להזמין את יושבת ראש מושב הבוקר, פרופסור נוגה קורנפלד שור. פרופסור נוגה קורנפלד שור היא כיום המדענית הראשית של המשרד להגנת הסביבה. דרך אגב, מידע אישי, נוגה הייתה בת כיתתו של גידי זכאי, שהזכרנו כאן קודם. נוגה החלה את דרכה בתיכון הסביבתי בשדה בוקר, הייתה מורה חיילת בעין גדי, ועבדה כשנתיים במרכז המידע על עופות דורסים בהר גילו. הייתה בעבר ראשת בית הספר לזואולוגיה וראש המעבדה לפיזיולוגיה אקולוגית ואבולוציונית באוניברסיטת תל אביב. נוגה פרסמה יותר מ-100 מאמרים בכתבי עת מדעיים מובילים. המחקר שלה מתמקד במנגנונים והמשמעות האקולוגית של שעונים ביולוגיים יומיים ושנתיים, ובאקולוגיה של תרמורגולציה. נוגה, בבקשה. תודה על ההצגה מוגזמת. ודן לא מספר, אבל גם היינו בחוג נוער יחד. דן, אתה זוכר שהיינו בחוג נוער? דן? אנחנו גם היינו בחוג נוער יחד. של החברה להגנת הטבע בהר הנגב. טוב, אז גם לי יש דברים להגיד עוד לפני שנשמע את ההרצאה הראשונה, ואני מייצגת פה את פרופסור יורם יום טוב, שלא יכול היה להגיע, הוא מוסר את התנצלותו, אבל בשמו אני רוצה להעניק תעודת הוקרה לדוקטור עוזי פז. עוזי, איפה אתה יושב? אני לא רואה את עוזי. אוקיי. אז תעודת הוקרה על תרומתו המשמעותית ביותר לצפרות ולשמירת טבע בישראל. דוקטור עוזי פז היה מחלוצי שמירת הטבע בארץ, שפעל ופועל למענה יותר משישה עשורים. אני חייבת להגיד שקראתי את הדברים שיורם כתב אתמול בערב, אני קצת קיצרתי אותם כדי לחסוך זמן, אבל למדתי המון וזה ממש מרתק. הכרתי את עוזי הרבה מאוד שנים, אבל לא ידעתי שאת כל הדברים האלה הוא עשה והוא אחראי להם, זה באמת נורא נורא מרשים. אז הוא התחיל כמדריך של החברה להגנת הטבע באילת, ולאחר מכן בהנחת המסגרות החוקיות והארגוניות של שמירת טבע ובחינוך לשמירת טבע בישראל. הוא עמד בראשו של המדור לשמירה על הטבע במשרד החקלאות מיום הקמתו ב-1959 ועד הקמת רשות שמורות הטבע. בתקופה היא הפעולה לשמירת טבע נראתה לרבים כנוגדת את צורכי המדינה, ונדרשו אמונה איתנה, עקשנות ונחישות כדי להעביר את המסר ששמירת טבע בארץ הכרחית לעם היושב בה. במסגרת תפקידו עוזי יזם פעולות רבות לקידום שמירת טבע. הוא גיבש רשימה ראשונית של שמורות טבע להכרזה ופעל בשיתוף עם החברה להגנת הטבע להגנה על שטחים בעלי ערך סביבתי בפני פיתוח מיותר. במסגרת הזו הוא הצליח למשל לגרום לביטול תוכניות בנייה שונות בכרמל ולקידום הכרזת הר הכרמל כולו כגן לאומי ובו שמורות טבע. הוא היה מנהלה הראשון של רשות שמורות הטבע ופעל למימוש התוכנית להקמת שמורות טבע בתל דן, בנחל עיון ועוד. בהמשך הוא גם היה המדען של הרשות וגם חבר במליאה. הוא יזם את הפעולה להגנת פרחי הבר ואת החוק לאיסור מכירתם, וההגנה על פרחי בר, כמו שכולנו יודעים, היא אחד מההישגים הגדולים ביותר של שמירת טבע בארץ עד היום, וכולנו מביאים אותה בתור דוגמה להצלחה עצומה, אז התודה מגיעה לעוזי. במהלך שנות עבודתו ברשות הוא גם למד באוניברסיטת תל אביב, והדוקטורט שלו היה על הביולוגיה של הפשוש. הוא פעל גם כאיש חינוך, והוא מכיר את החי והצומח של ארץ ישראל בצורה מקיפה. הוא כתב 15 ספרים, אגב, שניים מהם נמצאים למכירה בחוץ, אחד בנושא של יעלים ואחד על ההיסטוריה של שמירת טבע בארץ. הוא כתב את כרך העופות של החי והצומח של ארץ ישראל, ומאות מאמרים. הוא כתב תסריטים, הוא ביים סרטי טבע לטלוויזיה, ואני באמת חושבת שיש מעט אנשים שתרמו בצורה כל כך משמעותית לשמירת טבע בארץ. הפרס שהמרכז לצפרות החליט להעניק לו מדגיש את התרומה שלו להגנה על העופות בארץ,
אבל כאמור, התרומה שלו מקיפה הרבה יותר מאשר ציפורים, הקמת שמורות, הקמת רשות הטבע והגנים, כתיבת חומר מדעי שכולנו למדנו ממנו. אני עוד זוכרת איך חיכינו כל פעם שיצא הקרח הבא של האנציקלופדיה של החי והצומח של ארץ ישראל, ובמיוחד לקרח של העופות. אז אני מזמינה את עוזי לבמה לקבל את תעודת ההוקרה, ומגיעות לו מחיאות כפיים. אני רק רוצה להוסיף שאני מברכת גם את דן אלון על התפקיד החדש, ואני בטוחה שנעבוד הרבה ביחד ונתרום כמה שאנחנו יכולים לשמירת הטבע בארץ. ואני מעבירה את הבמה לדן, שייתן את ההרצאה לאוזי, שייתן את ההרצאה על השבת בתי גידול אחים לנופי ישראל. רגע, אני טועה ב... רגע. סליחה, יש לי טעות פה בדפים. עוזי, אתה רוצה להגיד על מה ההרצאה שלך? כי אני לא מוצאת אותה. מה, את השם של ההרצאה? כן. ביצה היא לא רק קדחת, עולמם המיוחד של ציפורי החולה. אז בבקשה. בוקר טוב לכולם. אני חושב שאפשר להוסיף גם כן כקודמיי. אני נרגש לראות קהל כזה של צפרים. כשאני התחלתי את דרכי בצפרות, על יד אחת אפשר היה לספור את כולן. כשרציתי לארגן את מפקד עופות החורף הראשונים בארץ, לא הצלחתי למצוא 6 איש שיוכלו להתנדב לעניין. משהו השתנה, ללא ספק. היו שנים שבהן ביצה וקדחת היו למעשה שני שמות נרדפים. לא בכדי שלונסקי כתב, אנו כולנו ידענו, כי באנו מארץ נושבת אל ארץ נידחת, כי פה ישימון הוא, ולנו נכון הוא רעה וקדחת. אלה היו שני מושגים נרדפים, ואפשר להגיד שגם שממה היא נרדפה עם השמות האלה. שממה זה היה חולות, מדרונות סלעים, פיצות כמובן, כל שטח שלא היה ראוי או לא ניתן היה לאיבוד באותם ימים. בת של, של חבר שלי חזרה איזה יום מבית ספר ושאלה אותו, אבא, רעננה, מה הייתה קודם, שממה או ביצה? לא בכדי, נתן אלתרמן כתב, אורי שממה, דינך נחתך, אנו באים לכבוש אותך. שימו לב, לא להפריח, לכבוש, כך התייחסו באותם ימים אל השממה. מה ששכחו לספר לנו, שביצה היא לא רק הנופלס, והנופלס נגמר כבר שנים קודם לכן, ועוד מעט נזכיר את העניין הזה, שביצה זה אחד ממקומות החיות, אחד מבתי הגידול העשירים והמגוונים ביותר, הן מבחינת הצומח, ובזה לא ניגע היום, והן מבחינת העופות. אמרתי, אורי, שממה דינך תחתך, אנו באים לכבוש אותך. ואחד מהאתרים הראשונים, ראשונים זה לא מדויק, אחד האתרים שבהם מדינת ישראל באמצעות קרן קיימת הביע את והטמיע את המושג הזה היה בשמורת החולה. מרץ 1951 החלו העבודות לייבוש החולה. חלפו מאז כ-70 שנה, לפני כחצי שנה היה היובל של 70 שנה, וסביב זה נכתבו לא מעט מאמרים, דיבורים באמצעי התקשורת וכן הלאה. האם הייבוש היה מוצדק? האם הייבוש הצליח? לא אעריך יותר מדי בדברים האלה, כי זה יכול להיות נושא
להרצאה בפני עצמה. אבל פטור בלא כלום אני לא יכול. והיו ימים שבכל כיתה בבית ספר הייתה פינת הקרן הקיימת. והנה פה אנחנו רואים אחד הפלקטים שהיה בכיתות, למעלה התמונה היום, כלומר לפני היבוש, למטה החזון מה יהיה. אז אחד הדברים שצריך להשמיד, שימו לב, מצד שמאל, ג'מוסים, נמפאות, לבנות, גומה, כל אלה לא נחשבים בכלל. ובהגדרה של היבוש היה הדברת יתוש האנופלס. רבותיי, הצבא האמריקאי נלחם ביערות דרום-מזרח אסיה במלחמת העולם השנייה. פרופסור גדעון מאיר מראש פינה היה בצבא הזה. באותה תקופה של מלחמת העולם השנייה, החיילים האמריקאים סבלו בצורה רצינית ביותר מקדחת. המעצמה המדעית של ארצות הברית התגייסה למשימה. הומצא אותו חומר שאז נחשב כתכשיר פלאים, זה ה-DDT. היום לא הכירו אז את ההשפעות הסביבתיות השליליות שלו, אבל החומר הזה באמת הדביר את הקדחת. וב-1940... וב-1947 כבר לא היה אף מקרה אחד חדש של קדחת. הקדחת הודברה. נושא נוסף זה הכבול. הוקמה ועדה, ועדת החולה היא נקראה. הוועדה הזאת קיימה במשך השנים 18 ישיבות שונות. 12 מהם הוקדשו לכבול. חשבו שהוא יהיה חומר דישון, חומר גלם לחשמל, וכן הלאה וכן הלאה. בוועדה הזאת היה פרופסור ממוצא הולנדי, אברהם דלאו, והוא, שבא מהולנד, היה לו ניסיון עם כבול, והוא הזהיר, תיזהרו עם הכבול. הוא מתפרק, הוא מתחמצן, הוא נשרף, הוא הופך לאבק, וכן הלאה וכן הלאה. קם משולחן הדיונים, מהנדס שתכף אני אזכיר את שמו, ופה אני מספר סיפור מעדות ראשונה של עזרא הנקין, שהיה מנהל אגף שימור הקרקע בשעתו, והשתתף בישיבות האלה. והוא סיפר לי שאברהם קובלנוב, דוב קובלנוב, קם מהכיסא שלו, דפק עם האגוף על השולחן ואמר, הכבול שלנו ציוני. הוא לא התנהג כך. אני באיזושהי הזדמנות סיפרתי את זה ברדיו, ומאז האמרה הזאת קיבלה כנפיים. בתוכניות של הגיבוש, בכל מקרה, לא לקחו בחשבון את זיהום הכנרת, שכידוע הייתה בעיה רצינית ביותר, וצריך היה להתמודד איתה ולהשקיע בה הרבה מאוד כספים, הרבה מעבר לתכנון המקורי. נוסף לכל, בתוכנית המקורית הייתה להקים בפלקטים שונים ובתקופות שונות דובר בין 8 ל-12 יישובים. מישהו מכיר יישוב חדש בעמק החולה בעקבות היבוש? שיספר לי אחר כך. אין דבר כזה. אז זה גם כן באיזשהו מקום רמז לשאלה האם היבוש היה מוצדק, האם הוא הצליח או לא. מה הייתה החולה? על מה דיברנו? בואו נכיר את הזירה. בדרום אגם, 13 קילומטר מרובע. בצפון ביצות, 57 קילומטר מרובע. סך הכל 60,000 קילומטר, ושימו לב, הלב של הביצה היה גומה, 13,000 דונם. מסביב חברות צומח מגוונות עם הרבה, עם מינים רבים של צמחי מים. נוף מיוחד בתוך הביצה היו הבירקות, שמיקומם, גודלן, השתנה מדי פעם בהתאם למשטרים שונים שלא נעריך עליהם. ונקודה חשובה ביותר, שנגיע אליה עוד מעט, זוהי רצועת הנופר שהייתה בצפונו של האגם. כשהתחילו לתכנן את השמורה, לקחו בחשבון בין היתר את הדברים האלה של טוביה קושניר. טוביה קושניר היה אחד מחללי הל"ה. היה בשעתו, הוא היה מדען מבטיח שבגלל המוות שלו לא הצליח לקיים. והוא כבר ב-1940, בתור תלמיד בתיכון, כתב, הייבוש של ביצות החולה יביא אסון על מאות מיני צמחים. וכדי באיזשהו מקום לשמור על האוצר הזה, אני רוצה להזכיר לכם, שמירת טבע לא הייתה אז בתודעה. לא רק ששמירת טבע לא הייתה בתודעה, המילה שמורת טבע עדיין לא הייתה בשימוש. כשמנדלסון, ותכף נגיע אליו,
הגיע פעם ראשונה ליוסף וייץ, אבי הקרן הקיימת, כדי לשכנע אותו להשאיר שמורה. הוא לא דיבר על שמורה, הוא דיבר על רזרבט, במבטא יקי כבד. והשמורה תוכננה לכן באזור שאנחנו רואים פה, שזה האזור המגוון ביותר מבחינת הצומח. ונקודה נוספת, אנחנו רואים את נחל עינן שנמצא במרכז השמורה המיועדת. זה היה אמור להיות מקור המים של השמורה. אפשר כבר עכשיו להוסיף ולומר, השמורה של היום רחוקה מאוד מהחלומות, מהחזון של החולמים עליה. אבל נלך קדימה. החשש מפני הייבוש הביא אל החולה אנשים מדיסציפלינות שונות. ובראש וראשונה, כמובן, הצלם פטר מרום, שלא צריך היה להגיע מרחוק, הוא היה חבר חולתה. והוא היה צלם חובב. אבל לקראת הייבוש הוא נסע לפריז, והוא למד צילום במיוחד, ובשנות הייבוש הוא לא צילם את האגם בגדולתו. הוא צילם כבר רק את הייבוש, והוציא לאחר מכן אלבום שבמשך הרבה שנים נחשב האלבום היפה ביותר בארץ, צירת האגם הגובע. ואנחנו רואים מצד ימין באמת את הגומה בתוך שטח בוץ סדוק, אנחנו רואים צף בצמת, אנחנו רואים איזה צדפת נחלים זוחלת את זחילתה האחרונה לפני שהקרקע מתייבשת ולא מאפשרת לה להמשיך בדרכה. הגיע לחולה גם צייר, חבר גבעת ברנר בשם אריה חצור. הוא חזר לשם בשתי עונות כינון וצייר ציורים נפלאים לטעמי של עופות החולה, בריחיות, ענפית גמדית, מירון, ענפה ארגמנית, טבלן מצויץ, ברווז משויש וכן הלאה. וקבוצה נוספת שעלתה לחולה, היה סרטי הבירה, זה היו שלושה אנשים, אדי הירש, בן ורנר בראון ואריה וולק, שצילמו סרט יוצא מן הכלל. אני, למזלי, לשמחתי, זכיתי לראות את מה שנקרא הרשס, את הטיוטות שלהם. אתם יכולים לראות פה את המצלמה, מצלמה פרימיטיבית ביותר, רחוק מאוד מהציוד האופטי שעומד היום לרשות הצלמים, אבל הם הצליחו בתחכום רב להגיע לתוצאות יוצאות מן הכלל יפות. אני אצטט שתיים מהתמונות האלה בהמשך, שני שוטים מהצילומים שלהם בהמשך, אבל לצערי הרב, חלקים ניכרים מהסרט הזה הלכו לאיבוד. איך? אני לא יודע, אבל זאת עובדה. ואם אנחנו מדברים על אנשים שנמשכו אל החולה לפני ייבושה, בראש ובראשונה זה כמובן מנדלסון, אבי שמירת הטבע בארץ, הסטארטר שהניע את כל תנועת שמירת הטבע בארץ, שהוא למעשה בא לאותו בית שאמרתי לכם, ואמר לו, תשאיר רזרבט. בפעם הראשונה וייץ זרק אותו מהחדר ואמר לו, מה? אתה רוצה לזרוק את היהודים לים? זאת הייתה המשמעות. מנדלסון יהודי יקשן, לא נבהל מהיחס הבוטה שלו, חזר פעם, פעמיים, ובסופו של דבר הצליח לשכנע אותו, ונשארה רק שאלה, מה יהיה גודל השמורה הזאת? כאן נכנס לתמונה סטודנט צעיר, שאתם רואים אותו מצד ימין, זה פרופסור עמוד זהבי, שעשה עבודה על תצפיות בעופות הביצה בשנת 51 עד 53, והוא שכנע את הוועדה לגבי גודלה של השמורה, וזאת תהיה התמונה האחרונה שבה נסיים. אמרתי ביצת החולה, בואו נזכור וחשוב לציין. החולה לא הייתה ביצה יחידה בארץ. בראשית המאה ה-20 היו בארץ 8 גושי ביצות שהסתרעו על פני 180 אלף דונם. השטחים האלה לא היו מיושבים על ידי הערבים, לא זו בלבד אלא הערבים, בגלל חשש הנופלת שאנחנו רואים אותו במרכז המפה, התרחקו מהן, וכתוצאה מכך לישוע חנקין וגואלי קרקע אחרים, היה קל לרכוש את הקרקעות האלה, והן, כמו שאתם יכולים לראות, יובשו כבר בשנות ה-20 ובשנות ה-30. לאחר קום המדינה יובשה ביצת החולה, ואני לא יודע אם אתם יודעים, הביצה האחרונה שיובשה בארץ, זה הביצה הזאת, ביצות הפולג, ממזרח לקיבוץ יקום, הייתה ביצה יפהפייה, יפהפייה במלוא מובנה של המילה, שקרן קיימת התעקשה, ולשומרי הטבע אז עוד לא היו שום כוחות כדי למנוע את הפעולה הזאת. אמרתי ביצות. אנחנו אומרים ביצה, בשעה שבאנגלית
באירופה או בעיקר באנגליה, משתמשים במושג wetland. אנחנו אומרים ביצה לקרקע תובנית, למים רדודים וכן הלאה. באירופה ידעו להבדיל, יודעים להבדיל, בין הסוגים השונים, בין הטיפוסים השונים של ביצות, כמו שאנחנו רואים פה, סוואמפ, מרש, ואני לא אמשיך באחרים, ולמעשה אפשר להגיד שהחולה הייתה הביצה היחידה בארץ שבאמת ראויה לשמה. זה היה מרש במלוא מובנה של המילה. אז במה ייחודה? קודם כל, כמו שאמרתי, זה היה, לא רק שזה היה סוואמפ יחיד, זה היה גם הסוואמפ הדרומי ביותר במזרח התיכון. והייתה לזה משמעות זואוגיאוגרפית שניגע בה עוד מעט. בגלל מיקומה, זה היה מקום מפגש ייחודי בין חי וצומח אירופי לאפריקני. דבר שלישי, זה היה המרכז הגדול ביותר של צמחי מים במזרח התיכון. עד כאן נקודות כלליות. כעת, נקודות שקשורות בצפרות ועליהן אני ארחיב את הדיבור. א', תחנת תדלוק לעופות נודדים. הדוגמה הבולטת ביותר היא כמובן הסכנאים. דבר שני, זה היה מלון מרכזי ברחבי ישראל לעופות מים חורפים. כל אחת מהנקודות האלה מיד תזכה למפרט יותר מפורט. ודבר אחרון ואולי החשוב ביותר, זה היה מקום כינון לכ-35 מיני עופות מים, שכתריסר מהם כיננו אך ורק בחולה. אמרנו שזה תחנת תדלוק, והעוף שמבטא את התחנת תדלוק הזאת יותר מכל אחד אחר, אלה מסכנאים. הסכנאים היו נוחתים באגם, ממש כל יום בשעות אחר הצהריים, בתקופת הנדידה כמובן, היו נוחתים באגם, מתארגנים קצת, מנקים את הנוצות ויוצאים לדייג. לעתים עוד באותו יום אחר הצהריים, לרוב רק למחת בבוקר. בדרך כלל, לא בדרך כלל, אחד השוטים היפים ביותר שאני ראיתי, באותו סרט שהזכרתי אותו, היה ארמדה של סכנאים, חמש שורות, אחת מאחורי השנייה, בכל אחת מהם איזה 20-30 סכנאים, והם סוחים קדימה. בשלב מסוים, כמו לפי פקודה, השורה הראשונה פוערת את המקורים, מי שבולע, בולע, מי שלא בולע, לא בולע, וסימולטנית, יחד עם התנועה הזאת, השורה האחרונה עוברת קדימה, לרגע אחד יש בלבול בשורות, כמו לפקודת רצ"ר, לימין שור, השורות מתיישרות, ושוב הסיפור חוזר על עצמו מספר פעמים. שיטה אחרת של דייג הייתה, כמו שאנחנו רואים פה, הסכנאים היו דוחפים את הדגים אל רצועת הנופר, אתם זוכרים שהראיתי לכם בצפון האגם, הייתה רצועה של נופר, וכאן, ברגע שהם שמו אותם בתוך המלכודת, היו דגים אותם. תחנת תדלוק, ענפה מסורטטת, לא כל כך קל לראות אותה, היא גם לא כל כך נפוצה, אבל אתם רואים אותה כאן, כשהיא לאחר שצדה נברן. נקודה שנייה שהזכרתי קודם, החולה הייתה מעון חורף. הייתה מעון חורף לאלפי אלפי אלפי ברווזים. אם זה מריות, אם זה בריחיות, אם זה צהובי מצח וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, you name it, כמו שאומרים. אגמיות, ענפות, אבל המינים האלה הם מינים שגרתיים, שאנחנו יכולים לראות אותם גם כיום בבריכות דגים. בחולה גם היו מספר עופות חורפים, שכיום אנחנו כבר לא יכולים להכיר אותם. והראש הראשון להם זהו הנחשון. עד 1955 חרפו בביצות החולה כ-50 נחשונים. התצפית האחרונה, 1957. מאז הנחשונים קלו מהארץ. תכף ננסה להסביר גם למה. עוף נוסף, זוהי הפורפיריה. הפורפיריה הייתה מזדמנת, נדירה למדי, אבל ראו אותה כ-20-30 פעם במשך השנים, עם הדייגים, עם חובבי הטבע ועם הדייגים של קיבוץ חולתה. ועוף נוסף, זהו הקורמורן הגמדי. היום אנחנו מכירים קורמורן גמדי בשפע די רב. מקנן בארץ. בשנים, באותם שנים שאני מדבר עליהם, הקורמורן הגמדי היה עוף חורף בלבד. רק קן אחד בלבד נמצא ב-1940. אולי היו יותר, אבל אחד אותר בביטחון, על ידי מנדלסון אגב. חרפו אלפים של
קומואנים, וקומואנים, כידוע לכם, אוהבים דגים. והם גרמו לנזקים קשים יותר בבריכות, אני לא מתעלם מהעניין הזה לרגע. ובחולה הייתה מדריכה דייג נמרצת ביותר, בשם עזה בן ארי, והיא נתנה שכר, פרס, גמול, לכל דייג שהביא אלה שתי רגליים של קומואן. ולפי הנתונים שלהם, כ-12,000 קומואנים ניצודו במשך השנים כדי למנוע את הנזקים האלה. מאיפה הם באו כל שלושת המינים האלה? מה המקור שלהם? מסתבר שבדרום ערב טורקיה הייתה ימה גדולה, ימת רמיק או ימת אנטיוכיה וביצות רמיק. אנחנו רואים אותם כאן. מבחינת המבנה הבסיסי זה די דומה לחולה, אגם ביצות מצפון להם, רק בהבדל אחד קטן, שהשטח שלהם היה פי שלוש יותר גדול. ועוד בהבדל אחד, התחילו לייבש אותם כבר בראשית שנות ה-50, עוד לפני ייבוש החולה, ועם ייבוש החולה, פחות או יותר, גם הייבוש של הימה הזאת תם ונשלם. המקור של הפורפיריה, של הנחשון, של הקומואן הגמדי, של האוכלוסייה החורפת, היה מכאן. אבל מסתבר שזו הייתה ביצה עשירה ביותר בעופות. וברגע שהביצה הזאת יובשה, העופות שהיו שם, ובעיקר ענפות, חיפשו לעצמם מקום כינון חדש. ומי שמכיר את תולדות הענפות בארץ, יודע שבשנות ה-50, ואני מתעלם מענפית הבקר, שזה סיפור אחר, בשנות ה-50 החלו פתאום לקנן בארץ שלושה מינים של ענפות. ענפית סוף, ענפת לילה ולבנית קטנה. אנחנו משערים שמוצאם של העופות האלה הוא מביצות אנטיוכיה שלא התאימו יותר למטרתן. המעניין הוא שטריסטרם, שהיה באמצע המאה ה-19, מספר על מושבת כינון גדולה של לבנית קטנה. היא נעלמה כמקננת מהארץ עד 1959. ב-1959 היא חזרה לקנן במקומות שונים, ורק ב-1967 היא הגיעה גם לחולה. כ-35 מינים, אמרנו, קיננו בחולה, כתריסר מהם רק בחולה, ואחד מהם זה הטבלן המצויץ. עשרות זוגות קיננו בשני האזורים שהדגשתי אותם קודם, כשראינו את המפה, בחגורת הנופר בצפון האגם ובבירקות למיניהם. הבירקות בכלל זה היה נוף מופלא, מים צלולים, מים כחולים, בחולה חי דג מיוחד שנקרא נבית, עם תהליך חיזור מרשים ביותר. אפשר היה לעמוד על הגדה ולראות, הגדה היא גדה בוצית, תובנית, קשה להגיע אליה, ולראות את הנביות האלה בחיזור ססגוני ותמונה יפה ביותר. 1964 עדיין קיננו ארבע זוגות של טבלן מצויץ בחולה, 1969 התצפית האחרונה, ואתם רואים שזה כן מהחולה, כי אתם רואים שהוא בנוי מגומי. מושבה גדולה של ענפות הייתה, של הענפה הגמנית הייתה בחולה. הייתה מושבה גדולה, אבל הבדואים היו נכנסים לשטח כדי לאסוף את הביצים. כל ענפה הגמנית מטילה 2-5 ביצים, כל ביצה זה 50 גרם, בהחלט גמול הוגן למאמץ להיכנס לביצה. שימו לב שפה יש לנו שני גוזלים. כתוצאה מכך, אוכלוסיית הענפות האלה הייתה די קטנה. עם הסתלקות הבדואים אל הגולן יחד עם הג'מוסים, המושבה התרפתה והיו שם מאות זוגות. זרעונים שעוד מעט נגיע אליהם, מדי פעם היו צוללים אל הקינים כדי לאכול את הגוזלים. הענפות, ברגע שהם ראו זרעון מסתובב למעלה, היו מתרוממות ומרפרפות מעל אזור המושבה, כדי למנוע אפשרות מהזרעון ליירוט ישיר. ענפה נוספת שדגרה בחולה, זו הייתה ענפה אפורה. היא כנראה, לפי עדותו של עמות זהבי, רק ב-1951 הגיעו הזוגות הראשונים, שלושה זוגות, ב-1954 עדיין קיננו זוגות אחדים, והאוכלוסייה הדוגרת נכחדה בשנות ה-60. הם יצאו לשדות, לשדות החולה, לשדות המיובשים של ביצות החולה, אכלו שם נברנים מורעלים, ובזה נגמר הסיפור. עוף נוסף שבשעתו
לפי העדות מאותם ימים, ואני רוצה לסייג פה. לא היו, כמו שאמרתי, לא היו שפע של צפרים כמו היום, לא היו ג'יפים שאפשרו להתנועע במרחב. הידע באותם ימים היה מוגבל. ולפי אותו ידע שהיה באותם ימים, ברווז משויש כינן ודגר רק בחולה. עם היבוש הוא נעלם לחלוטין מהשמורה, הוא עבר לבריכות הדגים, לאחר מכן התפזר במאגרים שונים ברחבי הארץ, ופה ושם חזר גם לשמורה. היום אנחנו מכירים בריכיות, סליחה, מאותתים לי, כמה עוד יש לי? 5 דקות? אני אשתדל. היום אנחנו מכירים בריכיות מקננות באתרים רבים מאוד ברחבי הארץ. 1954 נמצא כינון ראשון של בריכייה. אוף נוסף שכינן בחולה, וכנראה רק בחולה, זה הצולל ביצות. אם הייבוש הוא נעלם. איזה ערב אני מקבל טלפון בבית ממישהו שאני לא מכיר אותו, ואומר, עוזי, תשמע, מצאתי זוג של צולל מצויץ בבריכות שמסביב למאגרי הביוב של גוש דן. אתה בטוח? הוא אומר לי, כן. נסעתי להיפגש איתו, שיראה לי, כך פגשתי את יוסי אשבול. בחולה דגרו גם זרעונים, זרעון סוף, כ-15 זוגות. המיוחד שבהם היה, פה אנחנו רואים תמונה של זכר שצילם דור גלילי. בחולה לא היה הבדל בצבע בין הזכרים ובין הנקבות. זה היה אותו צבע עצמו, אנחנו לא יודעים אם זה מופע, תטמין, הוא נכחד ונעלם, הייתה אוכלוסייה כזאת גם בדרום עיראק, וגם שם היא יוכחדה. אוף נוסף שדגר בחגורת הנופר, זוהי המרומית השחורה, עד 1953, 20 זוגות, היא נעלמה, היא איננה. עוד אוף שדגר באחו, שהקיף את הביצה מסביב, זה היה נחליאלי הצהוב, תטמין שחור ראש, זוגות אחדים כיננו שם. תתני לי עוד 2 דקות. אני לא... הרבה ציפורי סבך כיננו בחולה, וביניהם מספר קניות. אנחנו רואים פה קנית אירופית למעלה, קנית אפריקאית למעלה, ושימו לב למפות התפוצה שלהם. החולה למעשה הייתה אחד המקומות היחידים בעולם שהיה המפגש הזה, אלמנטים צפוניים בקצה גבול התפשטותם הדרומי ביותר, אלמנטים דרומיים בקצה גבול תפוצתם הצפוני ביותר. והמפגש הזה, זה היה אחד הדברים המיוחדים שהיה בחולה. הוא התקיים גם בין צמחים, אבל על זה נאלצתי לדלג. ונסיים באיתם, שזה היה אחד מהחלומות של מנדלסון. מנדלסון שנים החזיק בכלוב בגן הזואולוגי באוניברסיטת תל אביב, זוג איתמים ניסה להרבות אותם מתוך מטרה להשיבם לחולה. מנדלסון, החזון שלך התגשם. בסופו של דבר, אתם רואים פה כינון, דרור גלילי צילם את התמונה הנהדרת הזאת בשמורת החולה. ואמרתי, אמוץ היה באיזשהו מקום שותף להכרזה על גודל השמורה. הייתה הסכמה עקרונית, אוקיי, תהיה שמורה, אבל מה הגודל שלה? ומנדלסון גמגם, הוא לא יודע מה להגיד. ואז אמוץ תיאר את ההתנהגות הנהדרת של האיתם, יש לו חיזור מרשים ביותר, עם סינוסואידות, עולות ויורדות, עם נשיקת תפרים בין הזכר ובין הנקבה, והתיאור שלו שכנע אותם, אוקיי, צריך להשאיר שמורה ושמורה גדולה, אבל כמה? אמוץ מהמותן, בלי שהיה לו שום ידע מוקדם, אמר 4,000 דונם. אישרו 4,000 דונם. לימים הוא הלך ברחוב וראה את שמחה בלס, מאבות המים בארץ, ואמר לו, אתה זה השמנדריק שבגללך הפסדנו 4,000 דונם. אמוץ אמר לו, הרווחנו.